עבדות חזר נספק כשאני עובד משרה מלאה והמשכורת בסוף החודש לא מספיקה להוצאות בסיסיות. עבדות מודרנית זה כשהקבלן מוריד חצי שעה של הפסקת אוכל. המעסיקים שלנו, חברת הקבלן, לא הסכימו להכיר לנו כוועד מייצג וסירבו לדבר איתנו. כשאר הנהלת האוניברסיטה לא רק שאיננה עומדת מהצד אלא תומכת ועוזרת לחברות הקבלן. ואנחנו החלטנו שאנחנו חייבים למעשה להתאגד ולהילחם למען הזכויות שלנו, הזכויות שרק עם עצם קיומם תוכל באמת להתקיים פה עיתונות חופשית. וכיום אנחנו גאים להגיד שהצלחנו להחזיר את העבודה המאורגנת לעיתונות. זה כולל ידיעות אחרונות, זה כולל את הארץ, זה כולל את ערוץ 10, זה כולל את ערוץ 2, זה כולל למעשה כמעט את כולם. זכויות עובדים, גם לפליטים! זכויות עובדים, גם לפליטים! מקומם שדווקא בחג הפועלים בחרה הממשלה להוציא אל הפועל את חוק הפיקדון, חוק מזעזע שמאפשר לנגוס עמוק אל תוך שכר המינימום של מבקשי המקלט, שגם כך הם העובדים שמשתכרים את השכר הכי נמוך במשק. מה אומר החוק? לקחת 20% מהמשכורת שלנו ולשימו לצד בלי שיהיה לנו שיעורי עבודה, זה דבר ראשון, ואחר כך לקחת 16% מהמעסיק. מדברים כל הזמן כמה מבקשי המקלט האלה עולים לנו, החובות העבודים של בתי החולים, מתקן חולות, אף אחד לא מדבר על סכומי העתק האדירים שהם משלמים במיסים לקופת המדינה, שמעסיקיהם משלמים תמורת הזכות להעסיק אותם בעבודות שישראלים לא רוצים לעבוד בהם. יש ציבורים הולכים וגדלים בכל העולם שברור להם שהשיטה הכלכלית הנוכחית היא לא לטובתם. והממשלות עדיין לא משקפות את הרצון הזה. יש רצון חברתי הולך וגדל במדיניות חברתית, כלכלית אחרת, ויש לנו ממשלות שהולכות לכיוון ההפוך, מפריטות ומגדילות פערים חברתיים. על זה אנחנו צועדים כאן היום, ועל זה אנחנו נצעד כל אחד במאי. נמשיך לדגול בגישה המעמדית לפתרון כל הבעיות, גם החברתיות, גם הפוליטיות, גם נגד הכיבוש וגם למען שוויון וחברה יותר צודקת בישראל. מפסיקות לפחד, מתחילות להתארגן.